בפרשתנו הקדושה, פרשת כי תישא, למדנו, קראנו את הפרשה, וירא העם כי בושש משה לרדת. משה מתעכב מלרדת, משה הולך לקבל את כוחות העדות. משה אמר לעם ישראל, כתוב בגמרא שבת בפ"ט עמוד א', סוף 40 יום אני חוזר אליכם. אני עולה 40 יום, אבל עם ישראל טעו בחשבון. זה 40 יום ו40 לילה, 40 יום שלמים. לכן כיוון שכן, אז הם חשבו שב-16 לחודש תמוז, משה צריך לרדת. לכן בושש, הכוונה זה ראשון 6, שעה שישית. אבל משה רבנו בעצם היה צריך להגיע בי"ז, י"ז בתמוז. אז לכן עם ישראל חושב כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על הארון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוקים אשר ילכו לפנינו. כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. מה זה לא ידענו מה היה לו? כתוב שם, חז"ל הקדושים אומרים, השטן הראה לעם ישראל ערבוביה, חושך ואור. ואז הראה להם את מיתתו של משה רבנו, שמשה כבר נפטר, משה עלה השמיימה. עם ישראל מהצער, כבר איבדו את הדעת. כאשר אדם אין לו יישוב הדעת, שם השטן מגיע. ויאמר עליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם ובניכם ובנותיכם, הצמידים והעגילים שעשיתם לניובור, שהוא היה תינוק הילד, ושמו לו את העגיל זהב, תורידו גם את זה, והביאו אליי. ויקח מידם ויצר אותו בחרד ויעשהו עגל מסכה. ואמרו אלה אלוקיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. כן, זה העגל הזהב הזה שעכשיו עשינו, זה העלה אותנו מארץ מצרים. וידבר השם אל משה לחרד כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים וכו'. ויאמר השם אל משה, עם קשה עורף הוא, ואתה הניחה לי וייחר אפי בהם, ואכלם ואעשה אותך לגוי גדול. וייחר משה. משה מתחיל להתחנן, למה יכרה השם אפיך בעם ישראל, עד שהקדוש ברוך הוא יתרצם לתפילתו של משה רבנו. צריך אבל להבין, ויקהל העם על הארון, שואל אור החיים הקדוש, צריך לדעת טעם אורו על הארון. כוונת אור החיים, שאני אומר על הארון, זה כביכול בקשת הארון, צורכו של הארון. אין הארון. הם באים אל הארון עם בקשה שיעשה להם עגל מסכה. זה לא בקשת הארון, זה לא הארון הוא זה שהמציא את הרעיון. אז למה כתוב ויקהל העם על הארון? ואם לדבר אליו, היה לו לומר ויקהל העם ויאמרו אל הארון. וזה על הארון. אולי יכוון לומר כי ניקלו עליו להורגו, ויאמרו קום, ואם לאו, תנו קום תעשה לנו עגל מסכה, ואם לאו, נהרוג אותך. וחז"ל אמרו סנהדרין דף ז עמוד א' שהרגו לחור, וזה לך עוד ידברנו. חז"ל הקדושים אומרים על הפסוק בפרשת כי תישא, וירא אהרון ויבן מזבח לפניו, ויקרא אהרון ויאמרו חג להשם מחר. עושים הילולה מחר עם המזבח הזה. אומרת שם בגמרא, אמר וירא אהרון ויבן מזבח. וירא, מה הוא ראה? אלא ראה את חור זבוח לפניו. אמרו לחור אולי תעשה עגל מסכה, אמר להם בשום אופן. בשום אופן שחטו אותו, שמו אותו על המזבח. לכן וירא פחד גם מעצמו. אבל כתוב בחז"ל, הגמרא אומרת, לא שפחד רק כיוון שיהרגו אותו. אמר אם יהרגו נביא וכהן במשכן השם על המזבח, כבר לא תהיה תקומה לישראל. עדיף שיהיה מזבח, יהיה עבודה זרה, ואז יהיה מקום פתח וחרטה ותשובה לעם ישראל. לא פחד על עצמו, פחד שלא תהיה תשובה לעם ישראל, לא תהיה תקנה לעם ישראל. אז לכן כיוון שכן אומר אור החיים הקדוש, הנה אתה רואה, לכן זה הסיבה כתוב על הארון. הם באו בצורה מאיימת, פחד פחדים, באו עליו. או שאתה עושה את העגל מסכה, או שאנחנו הורגים אותך, כמו שהיה עם חור. עכשיו שימו לב מה כותב אור החיים, ועל זה יהיה השיעור. בטעם שלא נרמז בתורה הריגת חור. לא נרמז בתורה הריגת חור. למד את זה, וירא, מה ראה? טוב, חז"ל לימדונו ככה בקבלה, ברוח הקודש, שכך זה מה שהיה, אבל לא רמוז בתורה. שימו לב למה. כדי שלא יישאר רשימו, ניכר, בתורה לדורות עולם, והשם חס על כבוד עם בני ישראל. השם יתברך כל כך לא רוצה שעם ישראל יתבזו. עם ישראל הרגו בשביל לעשות עבודה זרה, איזה שבילים. אני אכתוב את זה בתורה? אני ארמוז את זה בתורה? גם לא. בוא נשתיק את זה.
נעלים את זה, נבליע את זה. חז"ל הקדושים אחרי זה באו ולימדונו. ממשיך אור החיים, ולא נכתב מעשה העגל, אז אם ככה, אז למה מעשה העגל כן נכתב? ולא נכתב מעשה העגל אלא לטעם שמחתת ציבור אומרים להם, כלך אצל ציבור, שנתקבלה תשובתם על חטאם כאמור בעבודה זרה, בדפי עמוד א'. זאת אומרת, כותב רבנו אור החיים הקדוש, למה כתוב סוף סוף כן את מעשה חטא העגל, שלא תבוא ותאמר בעוד כמה דורות, שאם ציבור שלהם יחטא, נו, אין להם תשובה. מילא אדם אחד, שתיים, ציבור שלהם, אולי אין להם תקנה, לכן הקדוש ברוך הוא הביא את מעשה העגל, כלומר מעשה כל כך אמור, ויש תקנה עדיין ותשובה לעם ישראל. לכן חטא העגל הוזכר בתורה, זה הסיבה. כל פנים, אז למדנו מדברי אור החיים הקדוש, כשאין סיבה, שיש סיבה מוכחת כדי ללמד מוסר את עם ישראל כמה גדול כוח התשובה, אז אני כותב את מעשה העגל. אבל כשאין סיבה, הקדוש ברוך הוא מעלים לא לבזות את כבודם של עם ישראל. אפילו שזה אדם חוטא. עם ישראל חטאו, חטא העגל, עבודה זרה. הרגו עד כדי כך מישהו. גם אדם חוטא יש גבול, לא לבזות אותו, לא כותבים אותו בתורה. אבל לא רק כלל ישראל, גם אדם יחיד, איפה ראינו את זה? קושש עצים. מה כתוב בתורה? והיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. לא כתוב מזה. כתוב איש. כתוב בגמרא השבת בדף צדיק ו' עמוד ב', רבי עקיבא בא ולמד היקש. הרי בנות צלופחד, כאשר הם באו לפני משה רבנו ואל אהרון, ובאו ביקשו חלק בנחלה. בסדר, צלופחד יש לו רק בנות, אין בנים. לא יהיה חלק בנחלה ב-12 שבטים, תן משהו. אז מה כתוב? והיו בני ישראל במדבר, זה פה אצלנו, ואצלם כתוב, אבינו מת במדבר. אז פה כתוב במדבר ושם במדבר, פה כתוב שמת ופה כתוב מת, לכן כיוון שכן, על כוכב מדובר בצלופחד. אמר לו רבי יהודה בן ביתרא, עקיבא, בין כך ובין כך אתה עתיד ליתן את הדין, לא טוב מה שעשית. אם כדבריך, התורה כיסתו ואתה מגלה אותו. התורה כיסתה וכתבה איש, לא כתבה מי הוא. אז מה אתה מגלה אותו ברבים? ואם לאו, אתה מוציא לעז על אותו צדיק. אם טעית חס ושלום, הוצאת שם רע. אז בין כך ובין כך למה עברת את זה, רבי עקיבא? אם כל זה שיש לך השגות ואתה מבין, ולמדת, עשית היקש, שמור את החוכמה לעצמך. אתה יודע מי זה? אל תפרסם את זה ברבים. אפילו אדם חוטא. אפילו מחלל שבת. פרשת כי תצא, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות. אדם עד כדי כך עשה עוון כל כך חמור שהוא חייב מיתה. לא מלכות, חייב מיתה. והוא מת ותלית אותו על העץ, חייב תלייה. הוא מת, תלית אותו על העץ. לא תלי נבלתו על העץ. כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי כללת אלוהים תלוי אומר רש"י. בצלם אלוקים עשה את האדם. לכן כיוון שכן זה כמו שתי תאומים. שתי תאומים. אחד חטא, אומרים לשני, מוצאים אותו ברכות, זה אתה שגנבת את בנק פועלים, אתה זה ש... אני איפה, אני אברך, יושב כל היום בכולל. איך אני? מה היה? כפילויות. תאומים בדיוק. כאשר האח עושה בעיות, האח התאום סובל את הבושות. כיוון שהם דומים. בצלם אלוקים עשה את האדם. כללת אלוקים תלוי. היהודי הזה גם אם באמת הוא חטא שעד כדי כך הוא חייב משפט מוות וצריך לתלות אותו, לא תלין נבלתו על העץ. למה? כי זה ביזיון כבוד השם. נמצא כמה באמת זה כבוד השם, לשמור גם על כבודו של אדם שהוא חוטא. גם אדם שהוא חוטא. לכן בפרשת צער, תשימו לב מה השם מצווה. דבר אל אהרון ולבניו לאמור, זאת תורת החטאת. במקום אשר תשחט העולם, תשחט את החטאת לפני השם, קודש קודשים היא. רבי יצחק בן רבי יוסף קארו, לא רבי יוסף קארו, מרן הבית יוסף, אלא הדוד של מרן הבית יוסף. אז הוא כתוב בספרו תולדות יצחק. אז הוא אומר, מה זה במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת? עולם, זה מגיע לעבוד במחשבה, מחשבת פיגול. חטאת זה בידיים, במעשה. הקדוש ברוך הוא כל כך חס על כבודם של בריות, גם על חוטאים.
אם הקדוש ברוך הוא היה עושה במקום אחד פה קורבן חטאת צפון, בדרום פה מקריבים את הקורבן העולה. מי שהיה מגיע עכשיו לכיוון של הצפון, טוב, פה זה צפון. מי שהיה מגיע לצפון, ושם היה מקריב את הקורבן של החטאת, היה מתבייש. היהודים שהוא עשה מעשה בידיים. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, במקום העולה, שם החטאת. אתה לא יכול לדעת, אולי הוא חטא רק במחשבה, לא בידיים, לא משהו מעשי, כזה כל כך חמור, רק במחשבה. אולי. לכן כדי לשמור על כבודו של אחד שחייב קורבן חטאת, שמו אותו באותו מקום עם קורבן עולם. מסופר על הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, שפעם אחת הוא עלה בשכונת בית וגם בירושלים על קו 12, כדי להגיע לבית. היה ראש ישיבת כל תורה. הוא עולה שם לאוטובוס, היה נוסע באוטובוס, 20 שנה באוטובוס. ואיכשהו יושב, אחרי כמה תחנות, יושבת שם האישה לידו, לא פחות ולא יותר, ליד גדול הדור. סתם שהיא יושבת שם האישה, אז היא לא כל כך מבינה בענייני צניעות. היא גם לא הייתה כל כך צנועה. התלמידים אחר רואים את זה, אומרים, וואי, מה הולך? בוא נראה איך רב שלמה זלמן אוירבך יוצא. איך הוא יוצא מהסיפור הזה? מה, לוקחים אבנים, צ'יקצ'ס, זורקים? זה לא דרכה של תורה. שורות, רב שלמה זלמן אוירבך צלצל בפעמון וירד בתחנה הבאה. אפילו שהוא לא צריך לרדת בתחנה הבאה, יש לו עוד הרבה דרך. ואז שאלו אותו, רבי, מה הבעיה? לך אחורה. אמרתי, תדעו לכם, היה לי 3 אפשרויות. 3 אפשרויות. או להישאר ככה, אבל זה לא מתאים. לא יכול, שאישה תשב ככה, עוד בחוסר צניעות לידי, לא מתאים. חילול השם, צניעות, לא מתאים. או כפי שאתם אומרים, לקום וללכת אחורה, אבל זה לבייש אותם. לכן כיוון שכן העדפתי לרדת בתחנה הבאה. הוא עשה את זה בצורה שהוא צריך לרדת בתחנה הבאה. לא לבייש את אותה אישה. נהגה נחו או לא נהגה נחו, זה החשבון שלי. אני צריך לשמור על כבודו של כל בריאה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. כי יגנוב וישור, עושהו טבחו, או מחרו. בא גנב שור. שור שווה הרבה, 10,000 שקל, לפחות. שחט אותו, או מכר אותו. 5 בקר ישלם פי 5 על הבקר תחת השור, ו4 צאן תחת הסם. על הצאן, על העשה הזה, משלם רק פי 4, לא פי 5. אומרת הגמרא בבקר בדף ע"ט למה, והוא רואה כמה גדול כבוד הבריות. שור שילך ברגליו, לכן משלם פי 5, אותו גנב. אבל זה שירכיבו על כתפו יותר קליל. שם את הכבש ככה ומתחיל לרוץ איתו. עשה שירכיבו על כתפו 4. סוף סוף הוא התבזה יותר. כותב התורה תמימה הגנב, לא גונב לאור יום, אף על פי שהיום יש כאלה. גונב בשקט, נכון? בשושו, בלילה. כן. בלי שרואים, אז מה שלא להתבזות? כותב התורה תמימה, אלא רק זלזל בעצמו. הוא כל כך זלזל בעצמו עד כדי כך, שבשביל גנבה הוא תופס את הכבש ושם אותו על הכתפיים ורץ איתו, אז כיוון שהוא זלזל בעצמו משלם 4. רואים שהתורה אפילו עד כדי כך, כמה היא דקדקה על זלזול כבוד בעיני עצמו של אותו גנב. אלה פלאים. כתוב במרן בשולחן ערוך, סימן שנדבט, ההלכה שכולנו מכירים, גדול כבוד הבריות, שדוחה לא תעשה שבתורה, נכון? גמרא שבת. בא'. מה זה דוחה לא תעשה שבתורה? כתוב בכל הראשונים, בפוסקים, לאו שלא תסור מן הדבר אשר יגידו לך, ימין ושמאל. הכוונה איסורי דרבנן. אם יש איסור דרבנן וכבוד הבריות דוחה. דוחה איסור דרבנן. חז"ל אמרו, פה אנחנו לוקחים אחורה את האיסור שלנו, תעשה דבריך, את כבוד הבריות יותר עדיף. לכן פוסק מרן בשולחן ערוך, משום כבוד הבריות, התירו לטלטל אבנים לקנח. אבן זה מוקצה מחמת גופו. אסור לאדם לטלטל אבן ביום שבת, זה מוקצה. אלא אם כן אדם ייחד את האבן כדי שתהיה מעצור לדלת, עשה לה שימוש. אם לא, היא לא כלי, זה נקרא מוקצה מחמת גופו. מה הדין כאשר אדם לא ייחד אבן, ובזמנם לא היה ניירות? לא היה תאץ', שניב, לא היה זה. איך הם מקנחים? על ידי אבנים. אדם היה מתפנה, מנקה את עצמו עם אבן.
לא ייחד אבנים לפני שבת. אף על פי שהאבן היא מוקצה, מה יעשה? יישאר ככה כל השבת? זה לא כבוד הבריאות, ככה להישאר. לכן התירו, ואפילו לעלותם לגג עמו, דעה וטרחה יתרה מותר. כך פוסק השולחן ערוך. גדול כבוד הבריות. כותב רבנו התפארת ישראל בכלכלת השבת, בכללי ל"ט מלאכות. גם גדול כבוד הבריות ילך בבגדים מלוכלכים, וכמו שהתירו מהאיתמה לטלטל מוקצה, או להוציאו מכרמלית לרשות הרבים, כדי לקנח את עצמו. וכמו כן התירו בת בוקתי, לעשות בניין ארעי משום כבוד הבריות, בסעיף י' סימן שי"ב. מרן שם הפוסק בזה גם כן, דינא דגמרא. זה נקרא בניין ארעי. היינו דבר שהוא לוקח, זה מין דבר שהוא לוקח אותו הוא קבוע, שיהיה לו פשוט, שם אותו ליד הבור הזה של הגבול כליאה, ויש לו יותר את הצניעות, כן? הוא יותר מרגיש שהוא יותר סגור, טיפה, אין לו מעל בשמיים, אבל זה מין דפנות כאלה שלפחות הוא טיפה סוגר את עצמו. גם כדי שהוא לא יתבייש. גדול כבוד הבריות מותר. אף דעתה מנו כבוד הבריות כל כך, שהרי אסור להתפנות במקום שיש רואים, מראה ברכות בדף ס"ב. אז מה כבוד הבריות? אדם לא מתפנה איפה שיש מקום שלא מאדם. אז מעיקר גם אם אין לאדם עכשיו שירותים סגור מיוחד לשירותים כמו שיש היום, הוא צריך ללכת למקום מרוחק, ובאותו מקום מרוחק הוא צריך להתפנות. ושם גם כן אני אומר, גדול כבוד הבריות. מה גדול כבוד הבריות? מתפנה, המקום מרוחק, אף אחד לא רואה אותו. כותב הרב, רק שלא יתבזה בעיני עצמו להיות כבהמה. כן, מותר לו את הבניין הראי הזה לחשוב לעשות ביום שבת, רק כדי שהוא לא ירגיש כבהמה. אף אחד לא רואה אותו. אין פה כבוד הבריות שהוא מתבייש שאנשים רואים, שהוא בפני עצמו לא יראה כבהמה. גדול כבוד הבריות, כבוד האישי שלו. כמה התורה יחסה כבוד הבריות, כמה. מסופר על רבי עקיבא איגר, כאשר הוא התמנה לרבה של פוזנר. ואז עשו סעודה בביתו של רבי עקיבא איגר, הציבור כמובן, רבי עקיבא איגר לא עשה לעצמו סעודה. אז הוא התמנה לרבי, ידוע הענווה של רבי עקיבא איגר. ואז הרבנית עשתה 2 שולחנות, הוא שאל אותה למה 2 שולחנות? אמרה, אחד למשפחה והשני לציבור. אמר, אני אשב עם הציבור. אם בציבור פתאום מבין כל המכובדים והנכבדים שיש זמן, ייכנס איזה אני אשב איתו, יתפוס איתו ככה איזה, יכבד אותו, שהוא לא הרגיש שהוא הגיע, הוא לא מוזמן בלאו הכי, אבל הוא רעב, מה לעשות? אז הוא כבר יושב, כשהוא יושב הוא יתבייש. אז מי אמר שכולם יהיה להם בן אדם לחברו כזה טוב, ויפתחו איתו בשיחה ויתנו לו הרגשה נעימה? אז אני אשב איתו. עכשיו, אם אני אשב עם המשפחה ואני אעבור, זה יהיה מורגש. צריך להיות חכם במידות. לכן רבי עקיבא איגר מעיקר ישב איפה שהציבור נמצא, והגיע אני כמו שהוא צפה. ישב לידו רבי עקיבא איגר, פותח איתו בשיחה, נותן לו הרגשה נעימה. תוך כדי הדברים אותו אני רעדו ידיו, שהוא לקח את הכוס של השתייה, ונשפך לו הכוס. מה עשה רבי עקיבא איגר? על מי זה נשפך? על החתן של השמחה, רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר באותו רגע נתן מכה בכוס שלו ושפך על עצמו עוד כוס. כדי שלא יתבייש אותו אני, שכולם הבינו שהוא השם, שהוא שפך על עצמו את אותו כוס. כמה גדול כבוד הבריות, שהשני לדאוג שהשני כמה שיותר לא יתבייש. שימו לב דבר נורא והיום. פרשת קורח, ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנשאו על קהל השם? אומר רש"י, משה רבנו, אתה לקחת מלכות, כך טוען קורח, אתה לקחת מלכות, קורח בכל עדתו. אח שלך, אהרון הכהן, מה לוקח גם כהונה? מה, אתם לבדכם שמעתם בהר סיני, אתם לבדכם קיבלתם בתורה? מה זה? כל עובר ככה, מחלקים תפקידים, בשושו, מינוי בחשיכה, רק לאחים, למשפחה, זה לא עובד ככה. משה רבנו אומר לקורח בעדתו, תראו, בוא נעשה איזה דרך, נראה את מי השם באמת רוצה. אם זה אני דאגתי או זה הקדוש ברוך הוא. זאת עשו, קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו. קחו מחתות, הרי אתם אומרים שאתם רואים להיות כהנים. אתם גם בבני שבט לוי. אתם גם רואים להיות כהנים, גם אתם. אתם חושבים שאתם רואים להיות כהנים?
מישהו לא כהן זר, שהוא מקטיר קטורת, זה נקרא אש זרה. מה הדין שלו? חייב מיתה. חייב מיתה. ותנו בהן אש ושימו עליהם קטורת לפני השם מחר, והיה איש אשר יבחר השם הוא הקדוש. רב לכם מן הלוי. בואו ניתן לקדוש ברוך הוא סימן, לעיני כל העם לבחור מי הקדוש את מי הוא רוצה. אתם אומרים שאתם רואים ולא אהרון אחי? בסדר, בואו ניתן לכם. קחו, תקטירו קטורת ונראה. אם באמת השם לא חפץ בכם זה אש זרה, ואם זה אש זרה תשרפו. תראו איזה סיכון הם לוקחים. אבל אם אהרון אחי הוא אמיתי, הקדוש ברוך הוא ייקח את המחתה שלו, וזה אש שהיא כרצון השם. מישהו המזויף הוא נשרף. מי שאמיתי נשאר חי. עד כדי כך אינו יטעתו, ככה רש"י אומר, אבל לא נכנס לזה. כמה הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, יצאו מן העולם. ואש יצא מאת השם. ותאכל את 50 ו200 איש מקריבי הקטורת, לא אדם אחד, 250 איש. לא מפחדים. אומרים, אנחנו אמיתיים. איך אתם אמיתיים? וכולכם אולי רק אחד צריך להיות. לא, כולם חושבים שהם אמיתיים. 250 מקטירי הקטורת נשרפו ברגע אחד. וידבר השם אל משה לאמור, אמור אלעזר בן אהרון הכהן, וירם את המחתות מבין השרפם, ואת האש זרי הלאה כי קדשו. הקדוש ברוך הוא אומר, תשלח את אלעזר, שיאסוף את כל האפר של האש של הקטורת, ישליך אותה על הרצפה, וישמור את הכלים ואת מחתות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים. ציפוי למזבח כי יקריבום לפני השם, ויקדשו ויהיו לאות לבני ישראל. תשמור את אותם מחתות שהם עשו, את אותם פחים, את מלקחותם, כיוון שהם כבר נעשו כלי שרת. כבר קודש. קודש, לכן תנקה אותם ותשמור אותם. צריך להבין. למה אלעזר? איך אלעזר קשור לכל הסיפור? מי הכהן גדול? אהרון. אז תאמר לאהרון שהוא ינקה את האפר, את כל מה שצריך. למה פה פתאום נכנס לתמונה אלעזר? אומר רב חיים שמואלביץ, על מי היה הוויכוח? מי היה בן מחלוקת שלהם? כי ביחד הוא לא היה בן מחלוקת איתם. אבל את מי? על איזה ראש הם רדפו? את משה? את אהרון. הלכו על הראש שלהם. אלעזר פה לא היה בסיפור. ישתר, אתה לקחת את המלוכה ולאחיך נתת את הכהונה. כיוון שכן, כמה זה אצבע בעין של אותם נפטרים, אותם נשרפים, שאתה נותן לאהרון לאסוף את האפר שלהם. איי, כמה זה פגיעה בכבודם. הקדוש ברוך הוא אומר כמה רגישות, גם אלה שחטאו, והם חייבים איתה, ושרפתי אותם לכל עדת השם, כדי להראות כמה הם בעלי מחלוקת. גם בהם תשמור איכשהו על הכבוד שלהם. אל תיתן לאהרון, זה כבר יותר מדי. כי בכל הוא בא ואוסף את האפר של הנשרפים. תן לאלעזר, שהוא לא היה בעל המחלוקת כביכול איתם. תראה כמה רגישות. מעשה זמרי בן סלו. וידבר השם אל משה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל. זמרי בן סלו עושה מעשה נורא עם כוזבי בצור. בפנחס ויקח את הרומח בידו ויתקור את שניהם. מקנא את קנאת השם. בקנו את קנאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. בזכות מעשה פנחס, הקדוש ברוך הוא לא קילה את כל עם ישראל. לכן אמור, הנה ניתן לו את בריתי שלום. והייתה לו זרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קינא לאלוקיו. ויכפר על בני ישראל. מי כפר על בני ישראל? פנחס. ואז התורה הקדושה כותבת, בשם איש ישראל, בהתחלה לא כתוב מי הוא. אחר כך, בסוף פרשת בלק לא כתוב מי הוא. ויתקור את האיש ואת האישה. לא כתוב מי הם, בשעת מעשה. אבל אחרי שבאים ומייחסים את פנחס, איזה מעשה קדוש הוא עשה. בשם איש ישראל המוכה אשר מוכה את המדיינית זמרי בן סלו. שמים בכותרת. שמים באדום, בעיתון, בראש הכותרת. לא באותיות למטה. נשיא בית אב לשמעוני, בשם האישה המוכה המדיינית כוסבי בצור, רשומות בית אב במדיינו. שואל אור החיים הקדוש, אני לא מבין. למה לא הזכרת אותם במעשה של העבירה? במעשה של הקנאה של פנחס. ויתקור את האיש ושמו
זמרי בן סלו, וידקור את האישה ושמה כוזבי בצור. הנה, חשפתי לך 2 פסוקים בתורה של אור החיים. אלא מה אומר אור החיים הקדוש? השם יתברך מה רוצה רחמן? לחסות על כבודם של בני אדם, אז למה פה לא כיסית? כותב אור החיים הקדוש, כשאין צורך, השם לא יכתוב. בשעת מעשה, מי עשה את אותו מעשה, אין צורך לכתוב מי עשה. לכן כבודם של הבריאות גם בחוטאים. אבל כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להגדיל את כבודו של הצדיק, פנחס בן אלעזר, מה אתה חושב? שהוא התנסה בניסיון כזה קטן? הוא דקר באמת, זמרי בן סלו, נשיא שבט שמעון, נשיא, לא אדם פשוט, יקום עליך כל השבט, יותר גרוע משבט בדואי. כוזבי בצור. זה לא אישה פשוטה. ראש אומות ביתיו במדיין. תראה מכך, כותב אור החיים, תדע לך, אם הקינה באמת הוא היה מקנא באדם פשוט, היה הורג אחד מהשבטים פשוטים שבעם, לא היה באמת ממשיך אחרון אף של הקדוש ברוך הוא, ולא היה כפרה לעם ישראל. רק בעבור שהוא הרג נשיא בשבט בישראל, ותותר ראש אומות ביתיו במדיין, רק אז הקדוש ברוך הוא כיפר על אותו מעשה נורא של עם ישראל. לכן השם יתברך היה צריך לכתוב דווקא כאן, שם בשעת מעשה הוא לא היה צריך לכתוב. למה? כמה שיותר להעמית ולחסות את כבודם של הבריאות אפילו בחוטאים, אפילו בחוטאים. לכן תשימו לב, כאשר צריך לנקום את נקמת מדיין ואת בני ישראל, את כל מה שמדיין עשו בחטא בנות מואב, מה הקדוש ברוך הוא אומר? וידבר משה אל העם, שמדבר נקום את נקמת בני ישראל ואת המדיינים. יחלצו מידיכם אנשים לצבא ויהיו על מדיין לתת נקמת השם במדיין. 1000 למטה, 1000 למטה, לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. איפה הניסים? לא כתוב הניסים. וימסרו מאלפי ישראל 1000 למטה, 12,000 חלוצי צבא. וישלח אותם משה 1000 למטה, אותם ואת פנחס בן אלעזר. למה פנחס בן אלעזר? מי שהתחיל לקנות את קנאת השם הוא ימשיך. איפה הניסים? כשהיה צריך מרגלים, את מי שלחו? את הניסים. חלוקת הארץ, את מי את הניסים? איפה קנה ניסים? כאשר נלחמים במדיין, למה הניסים לא נמצאים שם? כותב בעל הטורים, והנשיאים לא שלח עמהם, כדי שלא יתבייש שבט שמעון שנהרג נשיאו. רואים 11 נשיאים, חסר אחד. איפה השני? איפה ה-12? שבט שמעון חסר. למה הוא חסר? הוא נהרג. למה הוא נהרג? זה השבט שלכם, זה הרב שלכם, הוא עשה את כל הבלגן עם זמרי. זמרי הזה הרשע, איזה רב היה לכם. איזה בושה לשבט. איזה בושה. לכן כיוון שכן הקדוש ברוך הוא אמר, אף אחד אני לא רוצה. כדי שלא יתבייש שבט שמעון. אני הקטן אומר, יתרה מכך, על פי היסוד של המדע, איזה הרגשה אותי פנחס יוצא מהמלחמה. ונמצאים 11 שבטים, 11 נשיאים, ושבט שמעון לא נמצא הנשיא שלו. למה? הנה פנחס יוכיח בצידו. זה אצבע בעין לשבט שמעון. זה אצבע בעין. הקדוש ברוך הוא כמה הוא חס על כבוד הבריאות, אפילו על חוטאים. אפילו זמרי בן סלו, כל המעשה הנורא שהוא עשה. כמה שאפשר להסתיר כבודם של הבריאות. כתוב באבות, פרק ב' משנה י', הם אמרו 3 דברים. רבי אליעזר הגדול אומר, רבי אליעזר בן אורקנוס, יהי כבוד חברך, חביב עליך כשלך. כותב הרמב"ם בפירוש המשניות, כמו שאתה מחזר ורץ על הכבוד שלך, תרוץ ותחזר אחרי שם טוב וכבוד חברך. כתוב שם בפרשנים שם, כבוד תלמידך. שיהיה יותר גדול אפילו. תרוץ, תחזר. לכן כתוב בגמרא בברכות בדף כ"ח עמוד ב', שכאשר חלה רבי אליעזר בן אורקנוס, נכנסו תלמידיו לבקרו, אמרו לו, רבנו, למדנו רוחות חיים ונזכה בהם לחיי העולם הבא. תן לנו כמה טיפים שנזכה לחיי העולם הבא. אמר להם, היזהרו בכבוד חברכם. דבר ראשון, היזהרו בכבוד חברכם. כמה שיותר תיזהרו בכבוד של החברים. ומינו ביניכם מן ההיגיון. לא יותר מדי רק מקרא. בסוף שירצו, יצטרכו ללמוד תלמוד, לא להם כוח ללמוד גמרא. גמרא במשנה זה העיקר. והושיבו בין ברכי תלמידי חכמים.
לא מספיק ללמוד תורה, צריך שימושה של תורה. להיות מסביב תלמידי חכמים, לראות הדרך הנכונה. תלמידי חכמים אמיתיים, בפרט בדורנו, שיש הרבה ערבוביה בין תלמידי חכמים אמיתיים לבין זויפים. יש הרבה זיוף. צריך הרבה תפילות, אבל אדם שהוא יושב ממש ליד תלמידי חכמים אמיתיים, אז אחרי זה הוא יודע, הוא כבר מרגיש, הוא רואה את הדרך התאורה, הדרך הנקייה, אז הוא מרגיש איפה לא להיות, איפה כן להיות, איפה לא ללמוד, הוא מרגיש במשך הזמן. וכשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם עומדים, בשביל כך תזכו לחיי העולם הבא. איך הוא התחיל? מה הדבר הראשון? היזהרו בכבוד חברכם. למה? הוא רב אליעזר בן הורקנוס שאמר, יהי כבוד חברך, חביב עליך כשלך. מסופר על המהר"ם מלובלין, הוא היה הרב של העיר לובלין, באותו זמן, לפני 250 שנה. הוא היה גם ראש ישיבה, אבל היה עוד ראש ישיבה, רבי שמעון זאב אוירבך, היה גם ראש ישיבה. ופעם אחת בשתי הישיבות למדו אותה סוגיה, והתקשרו באותה קושיה על התוספות. המהר"ם מלובלין, כדי ליישב את התוספות, עשה פלפול שלם וארוך כדי ליישב את התוספות. רבי שמעון זאב אוירבך אמר צריך סך הכל להוסיף את העוד ו' בתוספות. וזהו, עכשיו הכל מתיישב. טוב, אמרו יש פה, יש בכו ויש בכו. כמי נכריע? אז אמרו פרנסי הקהילה נשלח לרבי שמואל אבואב, רבה של אמסטרדם, נשלח לו. איך שהוא יכריע, בוא נראה איך הוא מסביר את התוספות. איך שהוא מכריע, מי שצדק הוא אמר הדאתרא מהיום. אם אמר רבי מלובלין אז הוא יישאר רב העיר. אם רבי שמעון זאב אוירבך הוא זה שצדק, הוא יהיה אמר הדאתרא ונדיח מתפקידו את המהר"ם מלובלין. שלחו למהר"ש אבואב, מה הוא החזיר? צריך להוסיף ו' בתוספות. כמו רבי שמעון זאב אוירבך. רבי שמעון זאב אוירבך אמר בשום פנים ואופן, אני לא מוכן. לחצו עליו, כפו אותו, אמרו כבר פיתרנו את המהר"ם מלובלין. הוא כבר לא אמר הדאתרא, זהו. עכשיו אנחנו נהיה בלי אמר הדאתרא. אמר, ככה אני מתפטר גם להיות ראש ישיבה. אמר, אתם הדחתם אותו מהתפקיד בגלל זה? מהיום אני מתפטר, אני גם לא ראש הישיבה מהיום. ראו את זה, הוא פרנסי קהילה, זה רק באשכנז, יש את הסיפורים האלה. איפה עוד? במרוקו יש סיפור כזה, תגידו לי. חד שלום כבודו של החכם. טוב, שלחו למהרש"א. מהרש"א, גאון הדורות. שלחו למהרש"א. מהרש"א באותו זמן היה רבה של אוסטריה. אוסטריה הייתה בהרבה יותר גדולה, פי 2, פי 3 מלובלין. אמרו לו, בוא תהיה אתה אמר הדאתרא שלנו. הוא שמע על כל הסיפור, הגיע עד לשם הסיפור הזה. על מה הדיחו רב מתפקיד? נו, באמת. שלחו למהרש"א. המהרש"א אמר, אני מגיע. השבת הזאת אני אמסור דרשה של מרא דאתרא. כולם שיגיעו, כל בני העיירה. כל בני העיירה הגיעו. המהרש"א נתן דרשה, בסוף הדרשה, המהרש"א אמר, רגע, אני יש לי קושיה על הציבור כאן. למה חשבתם שרבה של אוסטריה, המהרש"א, שזה עיר פי 2, פי 3, ירצה להיות רבה של לובלין, שזה עיר קטנה? למה חשבתם? למה חשבתם שבאמת אני אבוא? וגם עליי זה קושיה. למה באמת הסכמתי? אבל יודעים מה? עם כל הקושיות, אתם בחרתם אותי להיות אמר דאתרא. לכן בגזרת מרא דאתרא, אני פוסק לכם שתחזירו את המהר"ם מלובלין להיות אמר דאתרא, ואת רבי שמעון זאב להיות הראש ישיבה. חזר לאוסטריה. יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך. איזה שתי גדולים, מהר"ם מלובלין, רבי שמעון זאב אוירבך. איזה גדולים, ממש, שהשני לא ייפגע, כמה שיותר. מספר רבי ישראל זאב גוסטמן, ראש ישיבת נצח ישראל, שפעם באו מספר תלמידים אל רב חיים עוזר. חיים עוזר גורדיצקי, היה שם משפחה שלו. היה גאון עצום בתורה. יודע את כל הש"ס, רב לירושלמי, החילתא, סיפא. זה פלא פלאים, היה גאון עצום, רב חיים עוזר. ופעם אחת דיברו איתו בלימוד כמה תלמידי חכמים, ואז הוא הביא ראיה מתוספות, הוא אמר, נמצא במסכת פלוני דף פלוני.
ישירות קפץ אחד הפקיעים שמשובקים מאוד בש"ס, אמר לו, לא, זה לא בדף פלוני, זה דף אחרי. אז אמר לו, רב חיים ויזר, אמר לו, ייתכן. אמר לו, מה זה ייתכן? נהייתי וניחזה, תביא ונראה, בוא נראה מי צודק, מה זה ייתכן? אין ספקות. היה לי טעים, אין עליהם. זה טוב שאין. בוא עכשיו, נוכיח מי צודק. הרב ניסה לו, אמר לו בשקט, בנת פנים. אמר לו בשקט, כאילו על בנת פנים, לא... אל תגזים. טוב, אמר טוב, לא נהיה, על בנת פנים של הרב, לא נגביל אותו בשיעור. ויפה. אז הוא חיכה כמה דקות, אבל היצר שלו גבר. הלך לצד, הלך לאיזה חדר צדדי, פותח את הגמרא והוא רואה שהרב צודק. הרב אמר לו על בנת פנים שלך. אני לא רוצה להדמין את פניך ברבים. לא על בנת פנים שלי. וזה הגאוותן הזה חושב שהוא אומר על בנת פנים שאני לא אתבייש. כיוצא זה גם מסופר על הגאון מצ'בין, הרב דוב בריש בן אלפלד, איך צדיק לברכה. הוא היה נכנס לפניו תלמיד חכם והתחיל לפלפל איתו בלימוד, ותוך כדי הרב אמר זה נמצא מסכת פלוני דף כ"ג. אמר לו הרב זה דף כ"ב. אמר לו דף כ"ג. אמר לו דף כ"ב. הרב עושה אותו, אמר לו דף כ"ג. ואז אותו אברך אומר לאחד הנערים שהיה שם, לך תביא לי מהש"ס שם בספרייה של הרב, תביא לי את הגמרא. איכשהו הסתובב, הרב סימן לאותו לא, תעצור, אל תביא. סימן לו תעצור, לא להביא. והוא רואה שהוא נתקע עם הגמרא. אמר לו, נו, אתה רוצה שאני אביא בידיים? תבוא כבר. לקח, פתח, וראה שהוא טעה. אמר לו, ניסיתי ככה, לא בפני כולם, אבל... אני אגיד לכם את האמת, שאני קורא את הסיפורים האלה, אני צוחק. מה יש להתבייש? אז טעית בדף פלוני. תתקן, תעמול מעכשיו, תתקן. מה יש להתבייש? מה יש להתבייש? אבל אתם יודעים, אחרי זה חשבתי עם עצמי, בסדר, אני עכשיו ככה חשבתי עם עצמי. מוצאי שבת, תוך כדי שאני כותב ככה את השיעור. מה יש להתבייש בסיפורים האלה? אז טעית, בסדר. יודעים מה הבושה? שאתה מתווכח וכל כך בטוח עם גדול הדור. ככה אתה מתווכח, ואתה כל כך בטוח, מתבייש לך. אם אתה יודע כמה אתה צריך להיות ב100% מדויק, כמה ענווה שאתה בא לפני גדול הדור, ואתה לא 100%, אז תתבייש לך. זה הבושה הכי גדולה. זה הבושה הכי גדולה. לכן אז הבנתי מה הבושה. זה בושה באמת. לא כמו שכתוב בסיפורים. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך מבית אביך אל הארץ אשר אראך. תלך גם כן מבית אביך. זאת אומרת, כלום שיהיה לו מבית אביך. לוט, איך הוא קשור לאברהם אבינו? אחיין שלו. הוא הבן של הרן. הרן זה אח של אברהם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אם אתה באמת תעשה את מה שאני מבטיח לך, אעשך לגוי גדול ואברכך ואגדל שמך ויהיה ברכה וכו'. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם וילך איתו לוט. איפה ההבטחה? השם יתברך אמר עשה תנאי להבטחה. אם תלך לך מארצך וממולדתך מבית אביך, הוא קשור לבית אביך, לוט קשור. ואברהם בן 5 שנים ו70 שנה בצאתו מחרן. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט. למה צריך להיות כתוב עוד הפעם? כבר כתוב, וילך איתו לוט. איזה דבק. 3 שניות היה לוט הזה. עוד הפעם, ויקח אברהם את שרה ואת אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם, ואת כל הנפש אשר עשו בחרן. למה הכפלות? בואו נמשיך. זה פרק י"ב. פרק י"ג. אחרי כל המעשה שהיה עם אברהם ופרעה, הם חוזרים במצרים לארץ כנען. ויעל אברהם ממצרים, הוא ואשתו, וכל אשר לו ולוט עמו הנגבה. למה לוט כתוב? הוא ואשתו, וכל אשר לו, לוט גם כן, וכל אשר לו. זה בכלל כל הנפש אשר עשו בחרן, את הכל. למה עוד פעם הדגש עם לוט? ואחרי שהם יצאו ממצרים, הם באו בעוני. שהם יצאו, איך הם יצאו? בחוש גדול. ויריב בן רועה מקנה אברהם ובן רועה מקנה לוט. והכנעני והפריזי הזה יושב בארץ. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהיינה מריבה ביני ובינך, בין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו, עשה טובה. אנשים אחים אנחנו, בוא ניפרד, לך אתה
אתה רוצה ימינה, השמאלה, השמאלה, ימינה, איזה דרך תבחר? איפה שאתה רוצה. רק תעשה טובה, בוא ניפרד. או אחרי שהם נפרדו, והשם אמר אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מאמו, שא עיניך וראה, כי את הארץ אשר אתה רואה, לך את עינינה ולזרעך עד עולם. כתוב בחז"ל הקדושים, בפסיקתא רבתי, פסקה ג', אמר רבי אלעזר בן פדת בשם רבי יוסף, בואו ראה, כמה קיפח לוט הרשע את אברהם. כל זמן שהיה לוט נדבק לאברהם, השכינה הקדושה הלכה מאברהם אבינו. אין השראת שכינה. מאותו רגע, והשם אמר אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מאמו. אחרי שלוט נפרד, והשם אמר אל אברהם. אז הוא זכה לגילוי שכינה. אז לא תגיד לי, אתה גם מפסיד את הברכות, השם עשה תנאי לברכות, אתה גם רואה שהקדוש ברוך הוא יסתלק ממך, ומסתמה שאם אנחנו יודעים, אז אברהם יודע למה. כי לוט הרשע נדבק עמו. תעשה טובה, תשחרר את הדבק, ותיפרד ממנו כבר אתה בעצמך, כבר לפני ולפנים. כותב אור החיים הקדוש. אברהם הבין, הוא הביא שתי תירוצים. אחד, הוא לא הבין שזה התנאי. תירוץ שני אומר, ודאי שהוא הבין. אלא שלא דבק בו, מה כתוב? וילך איתו לוט. וילך איתו. אחרי שלוט הולך איתו בעל כוחו של אברהם, אז אברהם לא רוצה לתת לו הרגשה שהוא לא רצוי. אז ויקח את שרה אשתו ואת לוט עמו, נותן לו הרגשה שהוא לוקח אותו. ועם כל זה שהשכינה הקדושה פורשת ממנו, מעדיף אברהם שתהיה סילוק שכינה, שהוא לא יזכה לדיבור עם הקדוש ברוך הוא, העיקר שלו לפגוע בלוט. לכן מיד כאשר הוא מוצא איזה משהו קטן, איזה אמתלה, שלא תרגיש שזה באמת סיבה מוצדקת, טוב, הימינה, השמאלה, השמאלה והימינה. בוא, אני רואה שאתה כבר ברוך השם, יש לך עסקים כמו שצריך, אנחנו לא מצליחים להיות ביחד, בוא ניפרד. הוא חיכה, אברהם חיכה לזה. אבל אברהם אומר, כל זמן שאין לי איזה סיבה מוצדקת, אני לא יכול לתת לו את ההרגשה שהוא לא רצוי אצלי. תראו מה זה, לא לתת הרגשה של בושה לשני. הגמרא בערכין בדף ט"ז, הגמרא אומרת, מניין לא רואה בחברו דבר מגונה, אדם ראה בחברו דבר שהוא מגונה. חייב להוכיחו. שנאמר, הוכח, תוכיח, הוכיחו, ולא קיבל, מניין שיחזור ויוכיחנו, תלמוד לומר, תוכיח, מכל מקום. שב לו על הראש, תהיה נודניק, עד שהוא יקבל. יכול אפילו משתנים פניו, תלמוד לומר לו, תישא עליו חטא. אומר רש"י, פניו משתנים ויוכיחנו ברבים, עד כדי כך שהוא מבייש אותו, לא תישא עליו חטא. אתה כבר עושה חטא שאתה מבייש אותו ברבים. אמר רבי אלעזר בן עזריה, תמאני, אם יש בדור הזה מישהו שיודע להוכיח. אומר רש"י, מה זה מישהו שיודע להוכיח? דרך כבוד שלא יהיו פניו משתנים. להוכיח בצורה שאתה כל כך מכבד אותו, אבל נותן לו איזה רמזים של תוכחה, והוא לא מתבייש. לא עקיצה, רמזים. עקיצות זה יותר מבייש. יש כאלה גם עוקצים חזק, שזה יותר עדיף יותר מאגרוף, העקיצה שלהם. לא מדובר בעקיצות, זה רמזים, כגון משה רבנו, פרשת דברים. אמר להם כל מיני מקומות, ותוך כדי הוא רמז להם את המקומות שבהם הם חתום. ויתרה מכך, כתוב בספרי, בדברים פסקה ב', ויהי ב40 שנה, בסוף 40 שנה, שמשה רבנו כבר זהו, עומד להיפטר, מלמד שלא הוכיחם אלא סמוך למיתה. למי למד? מיעקב אבינו. אספו והגידה לכם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים. אספו לפני מיתתו, לפני שהוא עומד להיפטר, אמר לכל אחד מהשבטים תוכחה, יעקב אבינו. ולמה כל זה? מפני מה לא הוכחתיך כל השנים הללו, כך הוא אומר לראובן, כדי שלא תניחני ותלך ותדבק בעשיו אחיו. אם אני אבייש אותך, תגיד, אבא, זה בייש אותי, הוכח אותי ברבים, אני עכשיו עוזר, תופס את הרגליים ואני אלך יהיה בצד השני. אני אהיה עשיו. תראו מיעקב מפחד מראובן, שמא חס ושלום, אם אני לא אשמור על כבודו, אני אבייש אותו, איזה דרך הוא יכול ללכת? ומפני 4 דברים הם מוכיחים את האדם אל הסמוך למיתם, כדי שלא יהיה מוכיחו וחוזר ומוכיחו. פעם אחת זה מתקבל, זה כמו צבאה. זה כמו צבאה. פעם אחת שהייתי בבית חולים סורוקה, הכרתי את שמעון, אז בין ביקור לביקור היה הרבה זמן. אז למדתי שם בבית חולים.
לבית כנסת של הבית חולים. והגעתי לאיזה מקום ללמוד, ואני רואה ספר פתוח, אני רואה שם ספר בצור ירום של הרב יורם, הצבעה האחרונה. טוב, אני יושב וקורא בדיוק באיזה נושא שבאמת עסקתי עם איזה אברך באותו שבוע, של נושא של השקפה שהיא מעוותת, גם בעולם של האברכים, מעוותת, נושא של השכחות וכו'. ואני רואה בדיוק מה שאמרתי, בדיוק כתוב שם, כאילו מן השמיים. טוב, אני קורא את הצבע עוד ועוד, אני אומר, מה זה יכול להיות? רואה את כל הכרך זה כולה צבע. זה השיעור האחרון שהרב יורם זכר צדיק לברכה מסר. השיעור האחרון, בשארית כוחותיו, ובחסידות השיעור האחרון זה הצבע. ממש, אתה רואה שם דברים נחקקים. זה שיעור האחרון, צבע זה דבר שהוא נחקק. זה דבר פשיטה שהוא נחקק. אז לכן זה סיבה אחת, אתה לא צריך עוד פעם לחזור ולהוכיח. כשאתה בחיים והוראות לך אז הוא יתרגל. שזה המילה האחרונה לפני שאתה נפטר, זה כמו צבעה שהציבור לוקח. ושלא יהיה חברו רואה ומתבייש ממנו. לקחת אותו עכשיו, מחר הוא יראה אותך מתבייש. ושלא יהיה בליבו עליו. אתה יודע שעכשיו הוא נפטר, אז אין לך בלב עליו. וכדי שיפרסו ממנו בשלום, שהתוכחה מביאה לידי שלום. כשאתה רואה אותו אחר כך, אז לפעמים זה קצת יוצר איזה חוסר מגע פה, הוא מקבל את הדברים, גם יהיה שלום. אבל נורא, 12 השבטים. 12 שבטים, יעקב כל כך חושש. תראו כמה בושה יכולה להיות נוראית. צריך כמה שיותר להשתדל, לשמור כמה שאפשר. ללכת עד הקצה האחרון שאדם יכול כדי לשמור על כבוד הבריות. מספר הגאון רבי יהודה עדס, ראש ישיבת כל יעקב. זאת אומרת שהוא היה ילד צעיר, אז האח שלו הגדול נכנס למטבח והוא ראה אותו בדיוק מסיים לאכול, כנראה את הכריך טוסט, בדיוק סיים שם, והוא קם ללכת לשחק. אמר לו, מה? איפה ברכת המזון? מה אתה קם? זה איפה ברכת המזון? תברך. אמר לו, בירכתי. אמר לו, בירכת? איפה אתה ילד כזה? אתה לא יכול להיות, אתה לא יודע בעל פה, אתה צריך ברכון, איפה הברכון? אמר לו, בירכתי מתוך סידור. אמר לו, איזה סידור? תראה לי. הוא ככה ניסה להסתובב, אתם יודעים ככה, בעין, לקנות איזה סידור, ליפול על הסידור הזה. ואז הוא ראה איזה סידור מונח שם הגדול על השולחן, הוא אמר לו, זה הסידור. אמר לו, זה, בוא נראה. נחזור ליום כיפור, איפה יש פה ברכת המזון ביום כיפור? תוך כדי הדברים נכנס רבי יעקב עדס. לא רבי יעקב עדס, זה שאנחנו מכירים, זה הנכד. רבי יעקב עדס, אבא של רבי יהודה עדס. אבא של רבי יהודה עדס. ואז אמרו לו, אבא, תראה, תפסתי את יהודה עליהם, מברך ברכת המזון מתוך סידור של יום כיפור. תסביר לי, אבא, איך זה עובד? איפה יש זה אבא קלט. תפסת סידור? אמר לו, בני, מה זה עניינך? אתה לא מצאת, הוא מצאת ברכת המזון. לקח את הסידור ביתו והלך. אמר רבי יהודה עדס, הבנתי כמה אבא שלי שמר על הבושה שלי. מאותו זמן כל כך הייתי מחובר להנהגות שלו, וכמה הוא השאיר אותי ללכת בדרך השם. שמר אותי קרוב אליו, בזה שהוא מנע ממני את אותה בושה. הוא ידע, הבין כבר את הכל בעיני רוחו. ענך. זה סטוב. מסופר על הסטייפלר, רבי יעקב ישראל קניאבסקי, איך צדיק לברכה, אבא של רב חיים קניאבסקי. יום אחד הוא נכנס לבר מצווה, שם בבני ברק, נכנס, מזל טוב, סטייפלר, כולו ספון בתוך חדרו. יצא לא הזמינו אותו אפילו את הבר מצווה, מי חשב להטריח את הרב איזה בר מצווה, שהיא לא קשורה במשפחה. הרב הגיע, הולך עד החתן בר מצווה. אמר, לוקח אותו לצד ואת האבא, אמר, אני באתי לכאן כדי לבקש סליחה. אמר, לא לבקש סליחה, הרב לא עשה לנו כלום. אמר, עשיתי. אמר, שהיית ילד קטן, אם אתה זוכר, אתה באת עם ספר גדול, ואני מרחוק בתור הרב בית כנסת, חשבתי שאתה בתור ילד קטן, במקום להתפלל, קורא לי איזה ספר. אני יודע, היום בקומיקס, מי דיבר קומיקס פעם? חשב כנראה איזה ספר של מדרשים, אולי סיפורים. באמצע תפילה לקרוא ספר סיפורים,
ואז קמתי אליך וצעקתי עליך ליד כולם. שטייפלר הידוע. כן, אין אצלו, חייל שבת מגיע, רודף אחריו עם מקל. כן, תקיף בקדושה. כעסתי עליך, ואז אמרת לי, כבוד הרב, זה סידור עם אותיות גדולות, כי אני ילד קטן, אז הבאתי סידור עם אותיות גדולות. אמר לו, כן הרב, אני זוכר, אבל ביקשת סליחה. אמר, כן. אבל אז היית קטן, וקטן שמוכל, אין מחילתו מחילה. חיכיתי, ספרתי וביררתי עליך מתי תגיע לבר מצווה, שעכשיו תוכל למחול לי. תראו כמה זה זהירות לכבוד בן אדם לחברו. לכן כאשר השם יתברך מצווה, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים, כתוב בספרי, בפסקה רשע הנה. מה זה בדרך בצאתכם ממצרים? הקדוש ברוך הוא לא מוותר, אפילו בשעת הטירוף, אפילו בשעת צאתכם ממצרים. תזכור את מרים שדיברה לשון הרע על משה רבנו. אפילו שהוא מחל, הכל טוב יפה. תראה כמה חמור בעיני השם כבוד הבריות. לא לבייש, לא ללכלך, לא לדבר. חמור בעיני השם. אפילו בשעת הטירוף. לא, אסור. להשתדל כמה שיותר על כבודם של הבריות. אז זה יסוד אחד שלימדנו אור החיים הקדוש. עם ישראל שרצו בתחילת העגל. אמרו לחורנו, תהיה איתנו ביחד. אמר, מה פתאום? אני לא הולך איתכם. הרגו אותו, עקדו אותו על גבי המזבח. לכן נתיירה אהרון הכהן. למה זה לא רמוז בתורה? לא רמוז לשמור על כבודם של ישראל. איפה שיש צורך, את העגל יש צורך. כדי להודיע כמה גדול כוח של תשובה. עם ישראל חטא בחטא חמור, וכלל ישראל, ציבור גדול. הקדוש ברוך הוא חיפר. קיבל את התשובה שלהם, כמה גדול כוח תשובה. לכן כתוב, יש לזה סיבה. אבל הריגת חור, אין לזה שום סיבה. איזה סיבה הכרחית צריכה להיות? אכן השם יתברך אפילו לא כתב, אפילו לא ברמז. לשמור על כבודם של ישראל. עד כדי כך, רציתם כל כך את חטא העגל, הרגתם מישהו? זה בושה נוראית. לכן השם לא כתב ולא רמז את זה בתורה. אני חושב שאפשר ללמוד מכאן דבר נוסף. להיזהר בכבוד גם במי שפגע בך. גם במי שפגע בך. גם במי שפגע בך. כמה שזה קשה. אבל לא רק שלא לבזות אותו, לשמור על הכבוד שלו ולעשות כל צדקה שהכבוד שלו יישמר. אני הקטן יכול כן לדרוש את זה מציבור. עמדנו בניסיונות כאלה קשים מאוד. קשים מאוד. קשים, לכן הציבור לא יודע, לא מודע. וגם לסיפור עליו שאני מתכוון, אף אחד לא מודע. שאלות קשים. יוסף הצדיק, כמה שהאחים רצו למכור אותו, וביזו אותו, רצו בהתחלה להרוג אותו. בסופו של דבר יוסף הצדיק עולה לגדולה, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים אחרי שהוא השליט, הם באים אליו. כל החלומות שלו מתגשמים. לא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו. ויקרא הוציאו כל איש מעלי ולא עמד איש איתו בהתוודע יוסף אל אחיו. למה? לכל הניצבים עליו. יוסף לא יכל שכולם ישמעו, כי הוא היה צריך לומר, כותב אורן, למה הוא צריך לומר, אני יוסף אחריכם אשר מכרתם אותי מצרימה? מי אמר שאתה יוסף? אולי אתה מערים עלינו, כמו שאין גביע בנימין, אולי אתה מעטל בנו, אשר מכרתם אותי מצרימה. היה שבועה בין האחים, אף אחד לא מגלה את מכירת יוסף, אז איך הוא יודע? וידעו שגם יוסף נשבע שם, כתוב שגם, הריבש כותב גם יוסף נשבע. שהוא לא יגלה את המחירה. אז אם ככה, אם הוא אומר אשר מכרתם, זה סימן הכי מובהק שזה יוסף. זה סימן שזה יוסף. לכן אמר, גשונה אליי ויגשו. כתוב בדעת זקנים, כתוב בתוספות, גשונה אליי ויגשו. יוסף לא רצה שהם יתביישו. לא רצה שהם יתביישו, לכן ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים. הוציאו כל איש מעלי כדי שלא ישמעו, וגם זה, כותב אורחיים, אוזניים לכותל, שמא יש מישהו, איזה סקרנים, ששמים את האוזן ככה על הדלת כדי לשמוע את הלחשושים. לכן גשונה אליי, גם בתוך החדר הנעול, שכולם כבר לא נמצאים, אמר גשונה אליי ויגשו ואמר להם באוזן.
אני יוסף אחיכם, אשר בחרתם מוציא מצרימה. למה? אוזניים לכותל, שלא ישמעו ולא יתביישו. כמה רע הם עשו לך? רצו להרוג אותך, מכרו אותך, השפילו אותך, קראו מעליך את הבגדים. ועם כל זה שמגיע הזמן שיוסף נמצא למעלה, יוסף לא מתנהג איתם באותה דרך. בשום פנים ואופן. ולא רק זה, כמה שיותר שומר על הכבוד שלהם שלא יתביישו. כמה שיותר. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, להתנהג בדרך כזאת. לכן, עם ישראל באותו דור הרימו יד על השם ועל תורת משה רבנו. על השם ועל תורתו ועל משיחו. הקדוש ברוך הוא אומר, עם כל זה, פגעתם בי, החבתם לי, עשיתם את חטא העגל, רצחתם, הרגתם את חור. חטא העגל יש עניין לכתוב, יש עניין להודיע כוח של תשובה, אני אכתוב. אבל חור אין עניין, אני אסתיר את זה. כמה שיותר אני אסתיר את זה בתורתנו הקדושה, כדי לשמור על הכבוד שלכם. פה אנחנו לומדים מוסר השכל החיים. אדם פגע בך, עשה לך רע, תשמור עליו, לא רק שלא תשיב לו, תשמור גם על הכבוד שלו. כמה שיש לך אפשרות עד הקצה, שמור גם על הכבוד במי שפגע בך. כי זה רצון האלוקים, וזה מידותיו של הבורא. כי רצון שבאמת השם יתברך יזכנו, ללכת בדרך שפה נתן לנו אור החיים הקדוש, לשמור כמה שיותר על כבוד הבריות, ולהסתיר חסרונם, ולראות רק ורק את העליונות שבהם, את המעלות הטובות שבהם. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם.